טוב, כמו שהרב שמח, באמת אני חייב להודות לרב שהוא הזמין אותי לזכות הרבים, שזה מעלה, קודם כל המעלה, אני חושב שבין המצוות שיש לנו, שזה זיכוי הרבים. קוראים לי עידן, שבתאי בן שושנה, אני מרמלה. לפני שנה וחצי קיבלתי מתנה. מתנה שאני באמת, באמונה שלמה, בטוח שלא כל אחד מקבל בה, מקבל אותה. קיבלתי את המחלה. בגיל 19 קיבלתי את המחלה בכבד בלבלב. הלכתי, עשיתי כל מיני בדיקות, לא נתנו לי סיכוי לחיות. בבית חולים מסוים בארץ, אמרו למשפחה שלי, תקשיבו, קחו אותו לחוץ לארץ, שיבלה, שיראה עולם, נשאר לו חודש לחיות. בית חולים שני, הלכנו בירושלים, 3 חודשים לחיות. עוד בית חולים, עוד 3 חודשים לחיות, לא נתנו לי סיכוי, שום בית חולים נתן סיכוי. הגענו למספר רבנים, הרבה תפילות, הרבה זיכוי הרבים, הפרשות חלה, כל מה שאפשר כדי להציל אותי, ואני באמונה שלמה אמרתי, שמה שקיבלתי זה באמת מתנה, לא כדי שאני אסבול או שחס ושלום שיקרה לי משהו, כל זה שיהיה לי תיקון ואני אזכה את הרבים. הגעתי לרב פירי, רב פירי הפנה אותי לפרופסור, אמר הוא יציל אותך. הגעתי לפרופסור הזה, באמת הפרופסור הזה אישית לא יהיה בתקווה. מההתחלה אמרתי, תהיה חזק, אנחנו ננצח את זה ביחד. הוא אמר לי משפט אחד שאנשים מאוד חייבים לזכור אותו. 90% מהאנשים שקבלים את המחלה נפטרים לא מהמחלה, אלא שהם לא מאמינים בבורא עולם, שלא יהיה מי שיציל אותם. 90% נפטרים מזה, ואני באמת מההתחלה לקחתי את זה באמונה, ועם כל הקשיים, עם כל הסבל שהגעתי למצב, לא היה לי שיער, לא זיהו אותי ברחוב, לא היה לי שיער אחת בגוף, ואני בתור ילד שאוהב, שכאילו מסתכלים עליו, אני, אתם יודעים מה זה בגיל הזה. הרגשתי מאוד מבויש, אבל תמיד הלכתי עם ראש מורם, ובזכות זה התחזקתי, התחלתי לשמור שבת, המשפחה שלי התחזקו. המון אנשים חזרו בתשובה, גם גויים, בזכותי הם עשו המון דברים שאנשים לא יודעים, הרבה דברים שלא היו מעולם הזה, הפרשות חלה, הרבנים היו איתי, הרב אלבז והרב נאיו שמואלי והרב יגע שהשם ישמור אותו, שבאמת עשה הפרשת חלה ברמלה והביא קרוב ל-400-500 אנשים. ברוך השם, עשינו זיכוי הרבים. לפני שנה וחצי עשיתי טיפולים, בשלושה טיפולים הראשונים לא ראיתי שום שינוי, אמרתי בורא עולם. סבלתי 3 טיפולים, לא השארת לי שום שערה בגוף, אבל אני יודע שכל זה לטובה. המשכתי מהאמונה, המשכתי להתחזק. גמרא, הרב קניבסקי אמר לי, אתה רוצה לנצל, תתחיל ללמוד גמרא. כשתסיים את הגמרא, תדרוש אותה, אתה תנצל מהמחלה. וככה עשיתי, התחלתי ללמוד. התחלתי ללמוד, ברוך השם, אני לומד עם הרבנים שלי לב לאחים, וזה, יש לי כל בימי השבוע לימוד. ועכשיו, סיימתי את הטיפולים לפני חצי שנה, לפני 8 חודשים בערך, הגעתי לפני שבועיים לצילום, ביקורת. בביקורת עשיתי צילום של כל הגוף, שמי שיודע, זה כמו PET-CT. שמצלם את כל הגוף מהראש עד כף רגל. בצילום ראינו משהו שאני באמת בטוח שזה לא ממני, זה ברור עליו נתן לי את המחלה הזאת לזכות הרבים. קיבלתי את הדף של התשובות, ומה ראינו בתשובות? אחרי שראיתי 8.0 סנטימטר, וחבר'ה, זה, אני אספר לכם, היה לי בלבלב ובכבד. זה אין סיכוי לנצל, אין סיכוי. תשאלו מי שרוצה לא עלינו, אין סיכוי, אף בית חולים לא נתן לי סיכוי לנצל, ברור עליו מה הייתי, ונתן לי את זה כידע שאני מאמין בו ואני חזק. לא כל אחד יעמוד בזה. ברוך השם, לפני 2.5 קיבלתי דף של התשובות, לא היה לי שום סימן של מחלה בגוף. אתה אומר, כפיים לבורא עולם. שום סימן למחלה, נשאר כמה דברים קטנים, אבל גם סימנים מיוחדים, חדשים, שלא קשורים למחלה. וכל זה, אני אגיד לכם, אתם יכולים להאמין לי באמונה שלמה, שזה לא דברים כאילו ש... מעבר לתורה ומה שהתחזקנו, זה אמונה, זה הדבר היחיד, אמונה וזיכוי הרבים. זה חברים, זה ללכת ימים ולילות, ולמשוך, אם יהודי היה יודע, אני אגיד לכם משהו, משפט אחד, ואני אסיים, אם יהודי היה יודע מה זה זיכוי הרבים, היה מושך יהודים מהרחובות, דופק להם בדלת, בלילה, מהיר אותם, זיכוי הרבים, שיעורי תורה, אנחנו לא יודעים את המעלה הזאת. אני על הבשר שלי למדתי מה זה הדבר הזה. הייתי מושך אנשים, הייתי אומר לגויים, הייתי גוי, היה בית לקידוש. היה אומר לי, בוא, אני רוצה להתחזק, יש לכם אלוהים, אנחנו אלינו אלוהים. בתוך הקוראן שלהם יודעים שיש לנו יש אלוהים. בזכות זה אני אגיד לכם, יהודים יקרים, השם ישמח אתכם, אני מאחל לכם שלא תדעו דברים כאלה, אבל בעזרת השם מה שיש לי בקשה אליכם, שאתם רואים פה באמת, כמו שהרב אמר, זה סיפור כאילו חי, זה לא סיפורים, זה הנה אני פה ואני מספר לכם, זה אין דברים כאלה, שתי דברים, אמונה וזיכוי הרבים, זה מה שישועות, כל מי שרוצה זה הדברים שיצילו אתכם.